של ירושלים ותורה מישראל. שלום עליכם, פרשת השבוע שלנו פרשת ויתחנן. אנחנו כבר בשלב הנחמה, שבת נחמו. אנחנו בעיצומו של חומש דברים. בפרשת ויתחנן משה מתחנן להיכנס לארץ. הוא משחזר את האירוע המשמעותי ביותר בתולדות העולם, מתן תורה. ומיד אחר כך אנחנו מקבלים את התפילה המקודשת ביותר, המיוחדת ביותר, המסמלת ביותר. תפילת שמע ישראל. שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. גם במלחמה האחרונה ראינו והרגשנו, הדבר הזה הוא סיסמה, הוא צורת חיים. שפת אמת בשנת אפריס סמך א' מפנה מבט למשמעות מאוד מיוחדת של תפילת שמע ישראל. ואהבת את השם אלוקיך. כלומר, אדם חי בעולם, נוכח בעולם, עם ישראל קיים בעולם. יש מציאות שנברנו בידי הקדוש ברוך הוא. אבל באיזה אופן אנחנו מצליחים לקשר את עצמנו חזרה? כלומר, זה נקודת פתיחה, זה נקודה של בעל כורחו, זה נקודה שהקדוש ברוך הוא זרק אותנו לפה, יצר פה מציאות. הנקודה שבה אנחנו מתייחסים, שבה אנחנו מחבקים, שבה אנחנו לוקחים אחריות, שבה אנחנו מכירים בעובדה שבה אנחנו אלוקים, ואנחנו מכוננים את חיינו לאור הדבר הזה, זה נקודת האהבה. איך עושים אותה? ולמה היא נצרכת? אומר השפת אמת במדרש, כי מי לי בשמיים, זה באמת שורש נפשות בני ישראל דבקים בקדוש ברוך הוא. מצד האמת, השורש נמצא שם. ולכן האהבה נשרשת בנפשות בני ישראל למעלה. יש מציאות עובדתית, יש עובדה קיימת, יש כוח אלוקי שקיים בנו. אבל הנפש יש לה כמה בחינות, כמו שאנחנו יודעים שיש חמש שמות לנפש. נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. וביחידה היא שורש הנשמות שדבוקים באחדות השם. אז זאת עובדה, זאת מציאות. אז מה המשימה שלנו? איש ישראל צריך להיגע בעצמו בכל נפשך. אפילו בזה הנפש שנדבק לגוף בעולם הזה. כלומר, המציאות שאנחנו רחוקים פיזית, שאנחנו בעולם חומרי, ובמודעות שלנו, אולי אנחנו לא חווים ולא רואים ולא שמים לב, וזה לא ניכר לנו מול העיניים, אז זאת המשימה שלנו. המשימה שלנו היא לאהוב את האלוקי, לאהוב את השם אלוקיך. ולמרות שבגלות אתה, שהנפש נטמעת בגוף ואבלי העולם הזה, עם כל זה צריכים לעורר אהבה בכל יום, לדמות הנפש שלמטה לנפש שלמעלה בשמיים. כלומר, זאת המשימה, להפנות את המבט חזרה, לסמוך בדבר הזה, לחיות את הדבר הזה, לחשוב את זה כל היום. לכן זה כל היום, שוכבך ובקומך, אומר השפת אמת. כי כשנתעלן שם למעלה, היא שם, אבל היא יורדת, היא יורדת בבוקר, ועוד רגע היא כן, ועוד רגע היא עולה חזרה בלילה, זאת אומרת, ברגעי המעבר שם עלול להיות השכחה. רגעי המעבר שם האתגר, שם הפער ניכר, ושם אנחנו צריכים לעשות את המאמץ, של לאהוב, של לחבר את עצמנו לתוך הדבר הזה. וזה אולי משימה גדולה. אהבת השם, לא סתם לחינם, זה הסמל, שמע ישראל השם וכן השם אחד, פרשת שמע כולה, היא הסמל לגורל היהודי. כי זה הבחירה, השמחה, ההחלטה האנושית של עם ישראל כולו, של כל יחיד ויחיד של עם ישראל, ושל עם ישראל כולו, לכונן את החיים לאור הדבר הזה, לאור הקשר לאלוקי ולאור הגורל האלוקי שהוא הוא הגורל היהודי. והנחמה כנראה תלויה ביכולת שלנו לאהוב את השם, ביכולת שלנו לקשר את הכל ולחבר את הכל אל דבר השם כולו. שנזכה כולנו לנחמה גדולה ולגאולה גדולה מתוך אהבת השם בוערת. שבת שלום.